שניים כאן איתנו באולפן, רם פרומן, שהוא יושב ראש הפורום החילוני, שלום לכם, פרומן. ולצדך הרב עמיחי אליהו, לשעבר יושב ראש איגוד רבני הקהילות, וגם מתמודד לכנסת מטעם איחוד מפלגות הימין, יש לומר, אבל זה לא רלוונטי לדיון הזה כרגע. אז מר פרומן, בוא נתחיל איתך. היועץ המשפטי בעצם אומר, אין בעיה, תכניסו חמץ, תאכלו פשוט בצד. לא, מה פתאום? הוא בעצם מה שהוא מתכנן זה פתרון מעוות לחלוטין, שבו יהיו מכלאות בצידי בתי החולים לציבור החילוני. בסך הכל אנחנו מדברים על חולים, הרבה מהם צמודים למיטתם. צריך לחשוב על בבית חולים, תדמיינו את המצב שאותו חולה כדי לאכול אוכל ביתי מנחם, צריך להגיע לאיזה פינה בשולי בית החולים, עם האינפוזיה וכשהוא בקושי זז. פתרון חולני לחלוטין, וגם לזה הרבנות לא מוכנה, ודורשת כל מיני דרישות, שלדעתי, בעיקר גם כלכליות, שבית החולים ייתן מהבטחה ושילוט, וכל מיני דברים כאלה שגורמים לזה שגם את הפתרון הזה שלא נכפל בתי החולים לא יעשו. אבל יאו, למה אנשים שחולים, במקרה זה נקלעו לפסח, צריכים לסבול, לא לאכול, ואנחנו יודעים שזה ככה בשנים האחרונות? קודם כל, צריך לדעת שלא צריך להקצין, 70% מתושבי מדינת ישראל היהודים, רוצים לאכול חמץ, רוצים לאכול כשר בפסח, רוצים לאכול מהדרין בפסח, לפחות לשמור על כשרות בסיסית. כשאנחנו מדברים על דבר כזה, ברגע שמכניסים לתוך בתי החולים אוכל שהוא לא כשר, אנחנו בעצם מאפשרים, פוגעים באפשרות של האחרים לשמור על כשרות. אני רוצה לומר שבתוך הקונספט הזה, זה חלק, זה מלחמת, אני חושב, כמו שרם הגדיר את זה, זה משהו של זהות. כשאנחנו... כן, אבל בתוך... אני רוצה, זה לא מובן לי כל כך, למה בן אדם צריך בכלל ללכת לפינה, כמו בפינות אישון, אתה יודע שיש קונצנזוס שפינות אישון זה דבר רע, אז סוגרים את הבן אדם בתוך מקום מסריח ודוחה, כדי שיפסיק לעשן. אני רוצה לאכול סנדוויץ' עכשיו, מה אכפת לך מה אני אוכל, או כדוגמה, כסיבול אני אומר. מרק עם קניידלך שהבאתי מהבית, או מרק עם קניידלך, מה הבעיה? אני חושב שמדינת ישראל היא מעצבת חלק מהדברים שאנחנו, את המתחם שבו כולנו חיים, לצורך העניין ביום הזיכרון. יש חוק יום הזיכרון, חוק יום השואה והגבורה, אנחנו כולנו לא שמחים. זה בית חולים, אנחנו לא מדברים פה על בית ספר, אפילו על צבא. את צודקת, אבל כולנו מבינים שבשביל שנשמור על האווירה שכולנו מאוחדים, אז צריכים לעמוד בצפירה. ואנחנו מאוד כועסים על מי שלא עומד בצפירה. ואנחנו לא אוהבים, אנחנו ראינו עכשיו את הקטע שהראיתם עם הדגל, אנחנו שמחים בדברים שמבטאים... שמחים זה בסדר, למה זה פוגע בחוק? וברגע שזה פוגע, זה כמו שיש חוק שאומר לאנשים לעמוד ביום השואה והגבורה, כמו שיש חוק שמורידים את הדגל לחצי התורן, ככה יש חוק. של מדינת ישראל היא לא נקבעת רק ביום השואה. הזהות שלנו מתחילה מציאת מצרים. עכשיו, אני יכול להבין שיש אנשים שלא רוצים. בסדר, שלא יפגיעו ברגשות של אנשים אחרים, יתכבדו ויהיו בצד, כן, אבל אני רק, נקודה אחרונה. הזהות שלנו לא, היא לא רק כלפי עם ישראל. בית המשפט של ארצות הברית שם את משה רבנו כדמות. אני חושב שהפורום החילוני פועל על מנת לטשטש את הזהות שלנו, וזה לא חוק החמץ, זה כל התחומים. מה שום, בבקשה. קודם כל זה לא חוק, זה נועל של הרבנות, זה לא המדינה שקופה את זה, זה הרבנות שהופכת אותנו לכולנו, לאסירים שלה. דבר שני, אין פה שום עניין של... מה שמעניין זה, תמיד מדברים על פגישה ברגשות של... פגיעה ברגשות של דתיים, כי הרי אין בעיה הלכתית עם הנושא הזה. אבל... לא, יש בעיה הלכתית. ודאי שאין. למה יש לך בעיה הלכתית שאני אוכל חמץ לפסח, לך אין שום בעיה. יש בעיה הלכתית שאנשים לוקחים את החמץ ומשתמשים בכלים של אנשים אחרים. אז יפה, אז שזה הפתרון. שנייה, אז תני לנו. אז הפתרון, אני כבר למדתי את הנושא הזה, הפתרון הפשוט, הוא כלים חד פעמיים, ואין שום בעיה, כי אין לך בעיה עם החמץ שלי, ותמיד מה שהם יפה זה שאתה תמיד מדבר על הרגשות, ולא אתה רק, על הרגשות, שנייה, תן לי לדבר, אני לא הפרעתי לך, על הרגשות של הדתיים, אף פעם לא שואלים על הרגשות של החילונים, הרגשות של אותו דתי שיראה אותי אוכל חמץ הרבה יותר חמורים, מה שהרגשות של אותו חולה שיושב לו במיטה ורוצה את האוכל הביתי המנחם שלו, צריך ללכת למכלאה כדי להגיע לזה. הייתי בפסח לפני כמה שנים בבית חולים, לפני שנתיים, אז המצב לא השתנה יותר מדי. ולא מכרו שם שום דבר, לא חמץ ולא כשר, ואנשים היו צריכים להביא משהו מהבית. אתה מעדיף שמישהו, גם מכבד את המסורת, יישאר רעב בפסח, רק כי אתה לא מוכן שמישהו... אני רוצה לשאול אותך בהקשר של מה שרם אמר. אנחנו מבקשים מהחרדים, אני לא חרדי, אני עומד בצפירה ומכבד את מדינת ישראל. אנחנו מבקשים מהחרדים לכבד את המדינה, ואנחנו מתחשבים, מבקשים מהם להתחשב ברגשות של הציבור הדתי, החילוני כולנו. אז אנחנו בתוך
סירה אחת, כולנו מתחשבים בכולנו. זה שאתה מתמחיין וטוען, לכן אתה צריך לכבד את הרגשות של החולה החילוני, ולכבד את הרגשות של המבקר שיושב שעות ליד מיטתו, וכל האנשים האלה מגיע להתחשב ברגשות שלהם בדיוק כמו הרגשות של הדתיים, ואפשר למצוא פתרונות מאוזנים, שבהם אני לא אפריע לך לאכול את הכשר שלך, ואתה לא תפריע לי לאכול את מה שאני רוצה, בין אם זה חמץ או כשר. הפתרון שהוצע על ידי היועץ המשפטי לממשלה, גם על פי הסקרים שעושים במדינת ישראל, הוא פתרון הגיוני, שבו אנחנו מכבדים את הנראות הציבורית של מדינת ישראל, מכבדים את הזהות שלנו, מכבדים את פסח, ומאפשרים מתחילים, לא סוגרים אותם בתוך גטאות. בדיוק מה שעושים. זה מה שעושים. תפסיקו להיות קיצוניים, חברים. בואו, יש לנו חיים בכניסה וביציאה. מה אפשר אני חייב לשאול אותך עכשיו, האם יש לכם, כי אנחנו מתקרבים לסיום, האם יש לכם כוונה לעשות צעדים נוספים, או לפעול בצעדים משפטיים? בואו נראה קודם כל שבית משפט מקבל את הפתרון המעוות הזה. יש פתרון הרבה יותר פשוט של כלים חד פעמיים, אפשר להפריד בחדרים. לא יהיה מצב שבו מכלאות לחילונים בשולי בית החולים, זה יהיה הפתרון המועדף עליהם. אני אלחם בזה ככל יכולתנו. משפט אחד, אני רוצה איתו לומר שהדיון הכותבי הזה של מכלאות ודברים כאלה, זה לא סתם שזה מגיע מהפורום החילוני, שעושה שותפות עם ארגוני הדלה, שוברים שתיקה וכדומה. יש פה סיפור... אבל חברים, חברים, מי יותר כנגד זה? הדלה ויחד והפורום החילוני. אבל הדלה קשורים לזה. שמעתי שפרומן ונסראללה מדברים כל יום. אבל חברים, מי עתר לבית המשפט? זה שני עתירות שונות שהוכלו לבית המשפט. הדלה והפורום החילוני. מה שאומר שיש פה שיתוף פעולה בין ארגון שמנסים לפגוע הדלה שומר פה על זכויות, אגב, התירה שלהם נפרדת, הם שומרים על זכויותם של 20% ערבים שגם צריכים להיות במקרה הצ'ק והחתימה מגיעים אותו אדם. לא נכון, תודה רבה. אנחנו נמשיך כמו לעקוב אחרי הסיפור הזה. גייסנו בהדסטארט מאנשים בקושי צאתם להגיעות שם, גייסנו את כל מה שהם צריכים, עבדנו בזה שם, איזה שטויות. תודה רבה חברים, תודה רבה. יש לנו עוד זמנת פסח, נריב, נתווכח, נריב.